הורים זה בשבילכם. כמה חיכיתי למשלוח הזה. תארו לכם סיטואציה שכולם יושבים בסלון בלי טלפונים. נשמע חלום, לא? חלום שבהחלט אפשר להגשים. חברת קונקטד דאגה לנו למגוון משחקים, שהמטרה העיקרית שלה זה לקרב אותנו מחדש, ליהנות מכיף משפחתי ביחד. אז מה בעצם מכיל משחק סופרבוקס של כיף ביחד? המשחק מכיל לוח פעילות ענק, 85 קלפים אתגריים, מד מצב רוח, שלט סלפי, 6 שחקנים וקובייה. המטרות העיקריות של המשחק זה לצחוק, להתרגש, ליהנות ביחד, לפתח כישורי חיים בגיל צעיר, לעודד את הילדים שלנו לבטא את עצמם, את הרגשות, את המחשבות, להקשיב ולפרגן, ללמוד אחד מהשני, לשתף פעולה בין ההורים, אנחנו, לילדים. כל כך אהבתי את המד מצב רוח על זה ונעשה עליו סרטון בנפרד. אז איך משחקים? ממקמים את האתגרים על הלוח, זורקים את הקובייה ומזיזים את החיילים. מרוב שזה פשוט לא צריך אפילו לפתוח את ההוראות. המשחק מתאים לילדים מגילי 6 ומעלה. אז למה אתם מחכים? כיף ביחד זה בדיוק מה שהמשפחה שלכם צריכה.